הגיעה שעת הערב, את אחרי מקלחת ואת רוצה להתחיל את שגרת הערב שלך. חשוב לי להדגיש ולציין ששגרת הערב שלנו מתחלקת לשלושה שבועות, אז שימי לב, אני גם מחלקת את זה לשלושה סרטונים, אז תצפי גם בסרטונים הבאים. היום אני מתחילה איתכם בשגרת ערב של שבוע ראשון. איך אנחנו נעשה את זה? התקלחת, הסרת את כל האיפור, ניקית אותם, אל תשכחי להכניס למקלחת גם את הסבון פנים, כדי שבאמת אנחנו ננקה את הפנים כמו שצריך עם מים חמים, ככה הנקבוביות הפעורות שלנו נפתחות ויכולות להכיל חומר פעיל וטוב. ככה אנחנו נראה את התוצאות הטובות ביותר, כי זה מאוד חשוב באדלה קוסמטיקס, תוצאות. לשם כך התכנסנו. אז שטפת פנים עם סבון, ייבשת את הפנים. אחרי שייבשת את הפנים, קרם עיניים. שוב פעם, גרגיר של אפונה קטן על האזור של העיניים, לא לשכוח את כל גלגל העין. ככה באמת אנחנו ניתן מענה ותוצאות לכל העין ולא רק לאזור של המתחת לעיניים. עכשיו שימו לב, בשבוע הראשון יש לנו את שתי המוצרים של ג'יג'י, גם את המלנוטרי וגם את ה-MRS. אנחנו בשבוע הראשון משתמשים בשניהם ביחד. עכשיו שימו לב, אתם קיבלתם דף פירוט, כל אחת בנפרד. יש כאלה שאני אתן להם את שגרת הטיפוח, להשתמש עם המוצרים האלה 20 ו-80, ויש כאלה אני אגיד להם 50-50, אז אני עכשיו אסביר את זה כמו שצריך, כדי שבאמת יהיה לכם מאוד ברור. אז אחרי ששמתי את הקרם עיניים, אני רוצה להתחיל עם הרטינול. אם אמרתי לך 20%, אז אני רוצה להסביר לכם כמה זה 20%. לקחתי כאן קרם רנדומלי כדי להסביר לכם. אם אמרתי לך 20%, זו הכמות שתהיה ל-20%. ואמרתי לך לשים את המדלל 80%, זו תהיה הכמות של 80%. ושימו לב, אתם שמות פה חומר שאמור להספיק לכל הפנים, כולל צוואר ודקולטה, אז תתקמצנו ואל תתקמצנו, כדי שבסופו של דבר אנחנו נוכל לראות שינוי ותוצאות לכל האזור הזה. אז יש לי פה 20 ויש לי 80. אני מערבבת את שניהם ביחד כמו שצריך, לא להגיע למצב שיש חומר פחות וחומר יותר. אז ממש ערבבתי הכל כמו שצריך, ועכשיו שימו לב איך אתם הולכות למרוח את זה. אנחנו מתחילות מאזור המצח, לחיים, אף, סנטר. עכשיו כשאתם מגיעות לאזור סנטר, שימו לב שוב פעם על אזור צידי השפתיים וצידי האף, ואת כל השאריות על אזור הצוואר, כולל סנטר נמוך, ואזור דקולטה. וזהו, זה השגרת ערב שלך של השבוע הראשון. סיימת שבוע ראשון? בואי תצפי בסרטון הבא, ששם אני אסביר לך איך להשתמש בשבוע השני. שיהיה לך המשך ערב טוב ולילה טוב.